מה גברים באמת מחפשים בנשים? תשמרו את הסרטון הזה. קודם כל שקט רגשי, גברים בסוף היום מחפשים מקום לנוח בו. בת זוג שלא שופטת או תובעת מהם דברים כל הזמן, ומאפשרת להם להיות בלי להרגיש אשמים או מאוימים כל הזמן. 2. אותנטיות. הם מחפשים מישהי שמחוברת לעצמה ולא משחקת משחקים כדי להשיג אותם או כדי לקבל תשומת לב. 3. רכות. גברים חיים בעולם מאוד מחוספס. בבית הם מחפשים בת זוג שתרכך את העולם שהם פוגשים בחוץ, לא תעצים אותו. 4. נאמנות רגשית. זה אולי הדבר הכי חשוב לגברים, הידיעה שבת הזוג שלהם תהיה איתם גם כשקשה, גם כשיש אפשרויות אחרות בחוץ. בנושא של נאמנות רגשית, אם הם יזהו סיכון, גברים עם ביטחון עצמי גבוה יסיימו את הקשר בלי להסתכל אחורה. 5. קבלה. גברים נמשכים לנשים שמקבלות אותם, רואות את החולשות והפגמים שלהם ולא מנסות לתקן אותם כל כך מהר. 6. השראה. גברים נמשכים לנשים שמעוררות בהם השראה להיות אנשים טובים יותר. מה שקורה בבית יקבע איזה גברים הם יהיו בחוץ. 7. כלילות. נשים לא תמיד כלילות וזה בסדר, אבל כבדות מתמשכת, רצינות ושליליות יכולות לגרום לגברים הכי אופטימיים לשקוע. גברים מאוד מעריכים נשים שיודעות להיות כלילות. 8. הקשבה. לא נראה לי שצריך כאן הסבר. אם את אישה שלא יודעת להקשיב, כנראה שהרבה גברים עזבו בשקט את המרחב שלך. 9. מיניות פתוחה, אבל רק איתם. זה אחד הקונפליקטים שיש לגברים. הם רוצים שבת הזוג שלהם תהיה פתוחה ומינית, אבל הם מאוד מתבלבלים כשהם מבינים שהיא הייתה כזו גם לפני שהם נפגשו. אז זה נושא רגיש. 10. אמונה. אין משהו שמושך גברים בעלי ערך עצמי גבוה יותר מאישה שמאמינה בהם, ובצדק זה אחד היתרונות של המפגש הזוגי. אם את נוטה להיות אישה ביקורתית, לא להאמין בבן הזוג שלך, כנראה שתמשכי גברים עם ביטחון עצמי נמוך. גברים יודעים שכדי להתפתח הם צריכים אישה שמאמינה בהם.